אני פותחת את לופה בשני קליקים שמאליים אחרי שהתקנתי אותה והורדתי אותה לשולחן העבודה. אני רוצה לפתוח כאן פרויקט חדש, למרות שאני יכולה להמשיך עם הפרויקט האחרון שעליו אני עובדת, כי פרויקט לא לוקח לי יומיים שלושה, זה לוקח כמה ימי עבודה. אני בוחרת להתחיל פרויקט חדש, הוא שואל אותי איזה מוצר. אומרת לו שבמקרה הזה עכשיו אני רוצה ספר תמונות והבא, וסוגרת פרסומת, ויכולה לבחור כאן איזה לופה אני רוצה. כרגע אני הולכת על הלופה הקלאסי, ואישור, והוא מספר לי המון, כמו שהראיתי לכם קודם, באתר, הוספתי לכם את זה לסיכום השיעור, את כל הדוגמאות האלו. יכולה לבחור מה שאני רוצה. הוא מספר לי שמספר העמודים המרבי לספר הולנדי, לא מעניין אותי, תודה. והוא מציג לי עכשיו ספר תבנית מוכנה ללא שום דבר. מה שהוא נותן לי כאן זו כריכה, חזית וגב, ודווקא לכריכה אני מגיעה בסוף. אני עוברת לעמודים 2 ו-3, והברירת מחדל היא תמונה וכיתוב, מלבן ירוק, מלבן אפור. תמונה וכיתוב, תמונה וכיתוב. אני יכולה בסידור של התמונות להחליט כמה תמונות אני רוצה שיהיו לי בכל דף, ואיך יהיה הסידור שלהם. אם לדוגמה אני רוצה שתמונה אחת תהיה גדולה על כל הדף, ולמטה יהיו לי עוד 4 תמונות קטנות, אני יכולה. אני יכולה לבחור כאן איזה סידור שאני רוצה. קודם אני בוחרת מאיזו תיקייה אני רוצה את התמונות שלי. אני לוקחת מתיקיית תמונות, לפי תיקייה בפנים, אני לוקחת את התיקייה שאני רוצה, התמונות יופיעו לי למטה, ומלמטה אני לוקחת וגוררת מהאווירה לדף הרצוי. אני רוצה שתשימו לב למטה, מה השתנה לי? אחד עם וי ירוק, אחד עם וי ירוק ואחד ללא וי ירוק. זאת אומרת, באחד השתמשתי ובאחד עוד לא השתמשתי. אז יש לי ביקורת ובקרה על איזה תמונה כבר הכנסתי ועל איזה תמונה עוד לא השתמשתי. אני לוקחת את התמונה ו... מוסיפה אותה לדף. אם אני רוצה סידור אחר, אני יכולה באמצעות סידור, והתמונה שלי תשולב באחד מהריבועים הירוקים האלה, שכל ריבוע ירוק שלי הוא תמונה. לעומת זאת, כל ריבוע אפור שלי הוא כיתוב, הוא טקסט. אני עוברת לרקעים וזורקת צבע כמו שבא לי, או מתוך צבע, או מתוך עיצוב צבע מסוים, ואני יכולה לעצב כמו שאני רוצה את הרקע. את התמונה אני יכולה להקטין בקליק שמאלי וגרירה, או להגדיל בקליק שמאלי וגרירה החוצה, פנימה כדי להקטין. סידרתי כאן את הרקע היפה שלי, סידרתי את המקום שאליו אני רוצה תיכנס תמונה, קליק וקליק, ועכשיו אני רוצה להוסיף איזשהו טקסט. רוצה להוסיף את הטקסט כאן. סידרתי את המיקום של הטקסט, או לפני או אחרי. בשני קליקים אני נכנסת לתיבת הטקסט ומקלידה. טיילנו, באנו, ראינו, היה משגע, מהמם. יופי, נהדר. נכון, האפור זה טקסט, הירוק זה תמונה. אורלי, המחשבות שלי לקחו אותי למקום אחר. מאיפה לקחת את הטקסט? הקלדתי אותו. לא, את המסגרת של הטקסט. מה שיש לנו באפור. אני מסמנת את הטקסט שלי. בסדר? מסמנת את הטקסט שלי, וכאן, כמו בתוכנת וורד, אני יכולה להחליט מה יהיה הצבע שלו, מה יהיה הגודל שלו, בסדר? מה יהיה הגופן שלו.
וקליק אחד לאישור. יש? אז יש לי תמונה, יש לי רקע ויש לי טקסט. זה התרגיל שאני רוצה מכם עכשיו. תמונה אחת, רקע וטקסט בדף אחד. כן.